מבטיח שזה יהיה פשוט. מלא. לופין, צריך לדעת לראות. כתבתו של יובל ישראלוב. עכשיו אנחנו להפועל תל אביב שרגע במחזור שעבר את שער השוויון בדרבי הדרמטי, אבל ניצחון הם כבר לא היו שם בשלושת המחזורים האחרונים. אמש חניכיו של יניב ברדה אירחו בבלומפילד את הפועל פתח תקווה, זו שהפכה, יש שיגידו לשק החבטות של הפלייאוף העליון, וגם אתמול ברמת לא הצליחו להביא ניצחון. שער של בוסקילה השאיר את הפועל תל אביב למסלול ניצחונות, כשמנגד הפועל פתח תקווה עדיין ללא נקודות בשלב הפלייאוף. המאמן שלו עומר פרץ אחרי אולי נקודת לעבוד במגרש מאוד אינטנסיביות, תשוקה, המאחרת לאכלות אותך, וזה עשינו. זה אוכל של החתולות. כן, לא אמרנו, הכל פתוח, ככה מאוד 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 רגע להתקרב אל פסגת מכבי תל אביב והפועל חיפה נראות שם קרב מעניין, בטוח בין האוהדים זה יהיה משהו מיוחד, כמה זה ישפיע על המשך האליפות כבר לא יותר מדי, אבל זה קורה במקביל לפלייאוף התחתון, ומה שמתרחש שם זה קרב משוגע, שבמוקד אנחנו נראה את הפועל ירושלים מול מועדון ספורט אשדוד. הפועל ירושלים משיגה שם תיקו, בעמוק בתחתית, היא תפגוש את עירוני טבריה, יש שם גם את מכבי נתניה מול הפועל חיפה, אבל הבוקר יש משהו גדול יותר שאני רוצה לדבר עליו, כי אנחנו סופרים 29 ימים למשחקי גביע העולם. נבחרת בדקה, בוקר טוב ישראל, מתכוננת לגביע העולם. עכשיו שהוא לא ייפול עלינו. מקסיקו 26. טוב, זה יקרה במקסיקו, בקנדה. כמה נבחרות? 48 נבחרות, וזה יהיה אירוע מדהים, לא תאמין. אני אהיה שם, שרון קינן שלנו יהיה שם. כן. ואתה לא תבוא? אני לא אבוא, מישהו צריך לשדר. אז אנחנו שם נביא את הקולות, נביא את הדברים. היום אנחנו עם נבחרת אורוגוואי. מי שעומדת מאחורי הכתבה הזאת? רואים, זה לא אמיתי. אבל יאללה, רק שהוא לא ייפול עלינו. פיפ"א התחיל בבירת אורוגוואי מונטווידאו ב-1930. אז היא דאגה להעביר לכולם מי בעלת הבית והניפה את הגביע. והסיפור הגדול באמת הגיע 20 שנה מאוחר יותר בברזיל, כמעט 200,000 איש, הניצחון המארח, אפילו תיקו היה מעניק להם אותו, והם הבקיעו בקלות. אמא, עכשיו זה נפל! חדירת קליטה עשוין באביבים. נודע לימים בשם הרקנסו, מילה שהפכה לטראומה לאומית בברזיל ולסמל העקשנות של אורוגוואי. מאז נבחרת אורוגוואי שנקראת שם לשלם חלק לא הגיעה לגמר גביע העולם, אבל היא ממש לא פריירית עם רשימת הישגים שכוללת 2 זכיות במונדיאל, 2 מדליות זהב אולימפיות ו-15 זכיות בקופה המרצה.